בואו שזה נצאי. טוב שתפסתי אותך. בדיוק יש לי יום חופש היום. חשבתי ככה, אתה יודע, הזכרתי שדיברנו על ההוא שאתה עובד אצלו. אתה זוכר, השדכן? אז חשבתי, אם זה לא בסדר, אני אלוהים, מה אני אעשה לכם? תתביישו לכם! אתם לא מתביישים, אוי ובואי לכם! מה זה? לא נזרק את... תתבייש לך! בושה! טוב, אני צריך ללכת, מאיר. מאיר, אני חשבתי, יש לי כרטיס ביקור שלו, אם אתה רוצה, של... לא, אני חשבתי אולי לבוא איתך, רק כי אתה מכיר, אתה יודע מה, אני לא, אני צריך להתלבש, אני אחליף בגדים, אתה תלך ואני אבוא אחריך, בסדר? כן. אז אני שומר את זה. אז התראות. תודה. אז המילים של השיר הם בקוד, בגלל שהן גסות, הן מדברות על סקס. אז בעצם כאן עכשיו הוא אומר, The Magic Carpet Ride. אתה יודע מה זה קרפט? שטיח. כן, אבל בסלנג. זה... כן? הבנת? יופי. אז בעצם מה שמתכוון זה שזה אומר, אני רוצה שתרדי לי. לרדת, אתה יודע מה זה. לא יודע מה זה. תגיד, אני אסביר לך. לא, לא, אני יודע. אני יודע שזה תלוי ב... תמרה, אבא שלך בטלפון. תמרה, אבא שלך בטלפון. בסדר. זאת שיחת חוץ, אז אולי כדאי ש... איך תשמעו משהו עם הרעש הזה? אבא שלך בטלפון. יום שני מגיע, זהו, מגמר. בני, מה אתה חושב? על מה? על תמרה. היא מוצאת חן בעיניך? כן. מה אתה חושב עליה? היא מיוחדת. ילדה מיוחדת. מה זה אומר? זה בסדר, לא אומר כלום. בסדר כמור. סתם שאלתי. ארי! הכל בסדר? הכל בסדר. בטוח? כן. הולך לעבודה? נו מה? לילה טוב. לילה טוב.